ראיון עם דן מרידור. הראיון מתקיים בביתו של דן בתל אביב בתאריך 4 ביולי 2022. דן, בבקשה. אני ירושלמי, זה לא ביתי, אבל זה בסדר. אני נולדתי בירושלים, 1947, שנה לפני קום המדינה. גדלתי שם, הלכתי לבית ספר בגימנסיה העברית 12 שנים. התגייסתי בשנת 65. לקחו אותי, למרות שלא ביקשתי, לקורס טייס. יצא במבדקים כנראה שאני מתאים, הם טעו בזה, אבל הלכתי לשם והייתי בחיל האוויר, עוד בבסיס תל נוף, זה היה עוד לפני 6 ימים. והייתי בקורס טייס בערך חודשיים, עד שהם הבינו שאני לא אהיה טייס. ובאופן מנומס אמרו לי, זהו זה, וחזרתי מקורס טייס לבקו"ם, והתגייסתי מחדש כאילו בנובמבר 65 לשריון, מה שרציתי מלכתחילה. בחיל השריון שירתתי מ-65 עד 67, בגדוד 82. מי היה מג"ד? בטירונות היה, פינקו היה מג"ד. אני זוכר שעמדתי במסדר שבו גורודיש החליף את צ'יץ' בתור מח"ט 7. הייתי אז, אני חושב, טירון. עשיתי שם טירונות, עשיתי שם אחר כך מקצועות ואחר כך שדה, כמו שהיו עושים כולם, על טנקי שוטים, סנטוריון. מטאור. בהתחלה מטאור, יותר מאוחר עבר להיות שוט קל, אבל זה התחיל כך באמת, ונכנסתי לעולם שלא הכרתי אותו. בחיל האוויר התייחסו אלינו כמו ילדי שמנת, האליטות כביכול באים מקורס טייס, ואני זוכר כשהגעתי לשריון ולחסה, אנחנו יורדים מהאוטובוס או מסעית, והרב סמל צועק, אני אז אוריד אתכם ועלה אתכם פה עד שיצא לכם מיץ אני לא רוצה להגיד את המילה, פתאום ראיתי, אני בעולם אחר לגמרי. זה באמת היה כל עם ישראל, אנשים מהעיר, מהקיבוצים, מושבים, עליות חדשות, ישנות, באמת זה היה שיקוף יפה ובשבילי מאוד חשוב. ומאוד נהניתי מהעבודה בשריון, הייתי שם, כמו שאמרתי, בקורסים, הגעתי לקורס מפקדי טנקים. בקורס מפקדי טנקים עמדתי לסיים אותו, קצת לפני הסיום שאלו אותנו, ביקשו שנלך למבדקי קצונה, הלכנו למבדקי קצונה ועברתי אותם, והייתי צריך להחליט אם אני הולך לקורס קצינים, בשביל הייתי צריך לחתום קבע תקופה ארוכה, כי הייתי בקורס טייס קודם. אבי, שהיה חולה באותה תקופה וחולה במצב לא טוב, שקלתי האם נכון או לא נכון ללכת לקורס טייס, לקורס קצינים ולהישאר בצבא. שלחו אותי הביתה להתייעץ ביום שישי, ואבא אומר לי, לך לקורס, לך, למה קורס קצינים זה טבעי לגמרי. קורס קציני שריון. כן, קורס קציני שריון, ואני חוזר ומודיע שאני הולך לקורס, שעומד להתחיל לשבוע הבא, עשו לנו מבדקי קצונה, ועברתי אותם, ואז רצו להמשיך את התהליך, שאני אלך להיות קצין כמובן. ואני מקצר את זה, אבל הלכתי הביתה, ואבא אמר לי, לך לקורס. ובמוצאי שבת חזרתי לבסיס, והודעתי שאני הולך לקורס, הכל תקין. ביום ראשון בבוקר, כשאני עומד על משטח ומגרז את הטנק שלי, חבר שלי בא אליי ואומר, קוראים לך, תבוא הביתה, אבא שלך במצב לא טוב. נסעתי הביתה, אבי נפטר. ואבי נפטר, ולכן לא יצאתי כבר לקורס קצינים הזה, כי הוא כבר התחיל. ואחרי זה חשבתי שלא נכון במצב שנוצר להישאר עוד שנה בצבא, ולכן לא גמרתי קורס קצינים בשירות הסדיר. אבל בשירות הסדיר, כשאנחנו נמצאים בבית ספר לשריון, הייתי אז מדריך בקק"ש בבית ספר לשריון, כשמפקד המגמה שלי, מגמת שוט, היה שמאי קפלן, סרן שמאי קפלן אז. לקראת מלחמת 6 הימים, במאי 67, ציוותו אותנו כפלוגה נוספת לגדוד 82 של חטיבה 7, שם היה המ"פ, ואני הייתי מפקד טנק 3ב' באותה פלוגה, והיינו פלוגה ה' של גדוד 82. לפני המלחמה היינו תחת רשתות ליד ניר יצחק על גבול הרצועה, ואני זוכר שכל יום הגיעו עוד ועוד ידיעות שהמצרים מגבירים את הנוכחות שלהם בסיני, נכנסים עוד כוחות. יום אחד גורודיש, המח"ט
שלא אדבר עליו פה, אבל כולם רעדו ממנו, כי הוא היה ידוע כקפדן גדול, מגיש תלונות על כל דבר שהוא רואה. הגיע אלינו ואומר, יש לי ידיעות טובות בשבילכם, יש הרבה מאוד טנקים מצרים שנכנסו לסיני, יש לכם הרבה מטרות, אין דאגה. אני זוכר את האמירה הזאת המתחכמת, ואנחנו מחכים בציפייה, בזמן שחיכינו עד שהתחילה המלחמה, ואני זוכר בשעה 8 בבוקר את הקוד סדין אדום, ואנחנו מקפלים את הרשתות, קיפול חפוז מה שנקרא, ונכנסים למלחמה. נכנסנו נדמה לי מול ח'אן יונס ברצועת עזה, ואני זוכר את המלחמה מתחילה, זוכר את ההרוג הראשון שראיתי, זה היה הנהג של הג'יפ או הנגמה של יוסי בן חנן שהיה קמב"ץ החטיבה, ואני זוכר את האנשים בסמטאות שאני רואה אותם, ואתה רואה פתאום אזרחים, ואתה יורים עליך, אתה יורה, סיפור לגמרי לא פשוט. הגענו מהר מאוד לרפיח, ושם מתנהל מה שקוראים היום קרב רפיח. יצא לי לפגוע מה שקוראים להוריד 3 טנקים, אחר כך ציינו את זה, והיה קרב קשה. היינו אנחנו עם השוטים, היה גדוד שקהלני היה בו שבא מצד שני של מג"חים שהיו מונעים בבנזין ולא בדיזל, לכן הם שנפגעו הם דלקו כמו אבוקות, זה היה נורא לראות. וגמרנו את קו רפיח כמובן בניצחון, והמשכנו בדרכנו עד אל עריש לאורך חוף סיני באוגדה של טליק בחטיבה 7 של גורודיש. עברנו את הג'ירדי והגענו לאל עריש. אני זוכר שהמצרים שראו אותנו מגיעים שם, ככה סיפרו, אז חשבו שהגיעו העיראקים לעזור להם, וכל כך מהר הם לא הבינו מה קורה. מאחורינו נסגר הג'ירדי ונשארנו די מנותקים שם, עומדים בצומת של אל עריש, כל טנק לכיוון אחר, היינו בסך הכל, לא זוכרים, שתי פלוגות, או אני זוכר כמה היינו שם. ובלילה שמאי אומר לנו, יש סכנה או של קומנדו מצרי, או של התקפה מצרית, או צנחנים, סיפור. אתה עומד שם די מבודד. מאחורינו התנהל קרב הג'ירדי. אני זוכר שם שאנחנו עומדים באל עריש, ביום כבר מגיעים מולי איזה 20 מצרים מרחוק. ואני רואה אותם הולכים אזרחים, מרים את הידיים, ואני מתקשר אחורנית, מה לעשות? ואומרים, תראה בהם, אני לא יכול לראות בהם, זה אזרחים, לא עשו כלום. והגיעו עד אלינו ושכבו שם, הפשיטו את הבגד העליון, ראו אצל אחד מהם מתחת לגלביה חגורה צבאית, ואני זוכר אפילו שהוא אמר, I'm agricultural מהנדס, אני מהנדס חקלאי. ובקיצור, היה עניין שסחבנו איתנו את השבויים האלה, כל המלחמה אנשים כעסו עליי, אבל זה סיפור אנקדוטה על השאלה של יחס השבויים. המלחמה נמשכה, ירדנו דרומה והיינו בכל הקרבות עד לתעלה, בביר לחפן, ביר גפגפה, כל הדרך הזאת עד תעלת סואץ, אליה הגענו בבוקר ביום שישי, בין חמישי לשישי בלילה יותר נכון. אני זוכר היטב את הקרבות הקשים שם, אחרי ביר גפגפה, המשכנו הלאה, והגיע, נדמה לי סגן אלוף וילנר, קראו לה, זאב וילנר, ואני זוכר אותו עולה, או זוכר שם המ"פ שלנו עולה על הטנק שלו, ממשיכים לתעלה. ואנחנו פלוגה אחת, נדמה לי 8 טנקים, אולי 10 טנקים, נוסעים לתעלה, עולים ויורדים את הדיונות אחת אחרי השנייה, אתה מגיע לפסגת הדיונות, אתה מסתכל, מתפרס 3 טנקים לראות אם נוסע הלאה. וזה היה נשמע ונראה טוב, עד שבאחד המקומות לא שמנו לב ועלינו על מערב של גדוד T-54 מצרי, אם אני זוכר נכון. פגז ראשון או שני נהרג במקום המ"פ, שמאי קפלן, על ידי, מרחק של כמה מטרים, בצד שני הטנק של חבר אחר שלי, גיורא שחם, שהנהג שלו, יהושע סבח, נהרג באותו רגע. זה היה, מותו ששם היה באמת מכה קשה. א', מ"פ שלנו, מאוד אהבנו והרצנו אותו. כשאני מסתכל היום אחורה, הוא היה בחור צעיר, בן 20 וכמה, אני היום כבר לפני 50 שנה כמובן. הוא ניהל את המלחמה כמו בבית ספר לשריון, לא הרגשת, הכל היה מתוקתק ומדויק, באווירה טובה. הוא נהרג, נשארנו שם לבד מנותקים, וניהלנו במשך שעות קרב מול המצרים, ופגענו ברובם אחד אחרי השני. במקום ניהלו את זה דני שכטר שהיה מהם, ויואב שמחוני ואחרים. מן הפלוגה נשארו לדעתי 8 טנקים או משהו כזה. ניהלנו במשך גדוד שלם מצרי קרב ופגענו בהם. עד שהגיע אחרינו
יתרת החטיבה בראשות פינקו, הסמח"ט. ואני זוכר שהוא מגיע, והקרב עוד מתנהל, הוא אומר, תראו בהם או תדפקו אותם בשביל שמאי, אני זוכר את התחושה הזאת. והמשכנו אחר כך, כששמאי נהרג, בדרך לתעלה, באחד הימים, ביום רביעי או חמישי, אני לא זוכר בדיוק, מילי רביעי, אנחנו שומעים בטרנזיסטורים שירושלים שוחררה, נכבשה. ואני בתור ירושלמי, שכל חיי האמנתי במיעוט הקטן שהאמין שאסור לעשות שלום בלי ירושלים, עוד לפני 6 הימים, החירותניקים, כמו אבי, שהיה מפקד האצ"ל ונפצע בירושלים ב-48, מפקד האצ"ל בירושלים, אני אומר לעצמי, ואבוי, אני פה, כשזה קורה שם, למה אני לא שם ואני פה? אבל בתוך מלחמה, ככה המשכנו עד תעלת סואץ. יום חמישי בלילה, בשעות הלילה מאוחרות, הבוקר מוקדמות הגענו לתעלה, ושם למדנו במשך תקופה. אחרי כמה ימים היה מסדר הסיום של חטיבה 7 ברגף גפה. נסענו אחורה לברגף גפה, ושם נסע מח"ט גורדיש, הנאום הידוע, אל המוות שעוד מבט, והוא השפיל את עיניו, ושם דלקו 70 אבוקות בתוך קסדות פלדה לשחר 70 נפלים של החטיבה. היה מאוד מרגש וקשה, אנשים שנפלו, חלק גדול הכרתי, חברים שלי, וככה היינו בתעלה עוד תקופה לא קטנה, עד שבאחד הזמנים, אחד הימים לקחו אותי ועוד קבוצת אנשים לחזור לבית ספר ראשון, להיות מדריכים מ"מים בקמת. זה היה תוך כדי זה היה בשירות הסדיר, זה היה ביולי, אוגוסט 67, אחרי המלחמה. וחזרתי והדרכתי בקמת בתור מפקד מחלקה, למרות שלא הייתי קצין, אבל היו כבר חסרים אנשים, הייתי ותיק וכן הלאה. הייתי מפקד מחלקה בקמת, והייתי עוד מחזור, 2, אני כבר לא זוכר, נדמה לי שמפקד קמת היה פדלה, אבל אני לא אומר את זה בוודאות, לא יכול להגיד בוודאות עכשיו. ועד שאני בנובמבר השתחררתי שחרור מוקדם של חודשיים כדי להתחיל לימודים. הייתי חייב לצבא חודשיים, שחררו אותי והתחלתי ללמוד באוניברסיטה העברית משפטים בירושלים. נכון. אבל המשכנו במילואים. אני זוכר את המילואים פעם ראשונה ברמת הגולן. עלינו, הייתי ליד מסעדה עם הטנקים שלי, ועשינו את המילואים בדרך כלל ברמת הגולן הרבה. היינו 30, 40, 50 בשנה לפעמים, בין 30, 40 בדרך כלל מילואים, חלקם בקו, תמיד הקו הצפוני, או צפון בקעת הירדן, מבית שאן נניח, או כפר אופין, מעוז חיים, ועד למטולה וסביבותיה. בדרך כלל היינו ליד בין משגב למנרה. אבל לא עם טנקים. עם טנקים, החזקנו את הקו עם טנקים. היינו פלוגת טנקים, גדוד טנקים, תלוי באיזה חלוקה, והיינו לנו טנקים שם והחזקנו את הקו. בין השאר היינו עושים שם חדירות כדי למצוא קטיושות שמכוונות נגדנו. אני זוכר אותי יורד במסלול שנקרא אז טרסה, בטט, אחר כך איזה שם אחר. היינו יורדים מליד מנרה או בין מנרה למשגב, דרך עצי תפוחים שם לתוך כפר נוצרי שנקרא מישבל, מחפשים רקטות, מחפשים קטיושות. ואני זוכר את החיוך שלי הדי עצוב על צה"ל. אני זוכר שאסור היה להגיד שאנחנו עושים את זה, אז אמרו תלכו בלי דרגות, תורידו דרגות, תלכו מדים רגילים, שלא יגידו צה"ל. אבל היו כמה חיילים דתיים, אמרו מי שדתי יכול להישאר עם כיפה. אז אמרתי, תראה איך צה"ל נהיה מתנהג בטיפשות, אני לא רוצה להסתיר, מה אתה משאיר את הכיפה. אז זה מה שעשינו במשך התקופה. באחד הפעמים היינו ברמת הגולן, היינו הרבה שם ברמת הגולן, בתל פארס, ב-117, במוצבים שונים, בין השאר יום אחד ביולי 70, היה קרב, יום שלם של קרב, הסורים חדרו למוצב ישראלי, 7ז, 7ז, ואני זוכר את השם שלו ברשת, ואנחנו נכנסו עם טנקים לתוך המוצב, הסתובבו שם ויצאו, נגמש, הסתובבו ויצאו, אז צה"ל עשה יום תגובה, ואני השתתפתי בזה ברתק, חלק מאיתנו נכנסו, אני לא, לתוך השטח הסורי, חלק עמדו על הגבעות, היום קרב עם הסורים, שכחתי איך המקום נקרא, שכחתי את שמו עכשיו. והיו לנו מלחמת התשה כזאת, מפעם לפעם זה סוג הדברים, וכך המשכנו במילואים עד שנת 73. בשנת 72, כשהייתי כבר אחרי הלימודים, בתוך התמחות, סטאז' כעורך דין,
ועדיין עושה מילואים הרבה, כמו כל החיילים הקרביים, לא שום דבר חריג. הכרתי את מי שתהיה אשתי, ויצאנו ביחד, אפילו גרנו ביחד, והחלטנו להתחתן, וקבענו את המועד ב9 באוקטובר 73. כן. זה היה, אנחנו גרנו בעיר העתיקה, הייתה לי דירה ברובע היהודי שמאוד אהבתי, וגרתי עם אשתי שם, לא עם אשתי, עם אשתי לעתיד, עם חברתי בעיר העתיקה. אני חוזר קצת אחורה, בחודש אוגוסט-ספטמבר גייסו אותי עם עוד 10 מפקדים כדי לאמן את כל החטיבה. כל חטיבה שלנו, לקחו אותנו לאליקים, על יד בוואדי מילק, ולקחו אותה, החטיבה היא חטיבה שהייתה מרוכזת בפילון, לדעתי 179, ואני לא בטוח מספר. המח"ט היה רן שריג, המג"ד היה ישראל לוין, המ"פ שלי היה ישראל אריאלי מגנגה, שאני מכיר אותו עוד מהשירות הסדיר, זברה, חברים כל השנים האלה. ואיך השמות אני לא אחזור על כולם, אני זוכר את כולם, חלקם לצערי יהרגו עוד בהמשך הסיפור, אבל... אז היינו חודש שלם שם, כל יום הגיעה פלוגה אחרת, ונתנו לה 3 ימים של אימון, אימון צוות, אימון מחלקה, באליקים, שאתה יודע, בדרך בוואדי מיליק, שאתה יורד לכיוון ליד דליית אל-כרמל וכן למטה. וקצת מגיע בערך ראש שנה, ואומרים, אולי לא ישחררו אתכם, כי יש מתיחות, בסוף שחררו אותנו הביתה. ואני בערב יום כיפור, הולך כרגיל, לישון, הלכתי כל נדרה, אנחנו בירושלים, בתפילה. עוד 3 ימים אתה מתחתן. ואני ביום, כן, צריך להתחיל להתחתן. הזמנו מקום בבית כנסת שנפתח זה עתה פעם ראשונה ברובע היהודי, בכנסת יוחנן בן זכאי, והזמנו קייטרינג, ואיש אחד שהכרתי מהמשפחה. הזמנו קייטרינג, והכל היה מוכן לחתונה. ואז ביום כיפורים, בשעה כלשהי בצהריים, נדמה לי עוד לפני האזעקה, אבל אני לא בטוח, אני מקבל טלפון מהיחידה, אני לא זוכר בדיוק, תכוננו, תבוא, עזוב את הכל, תבוא ליחידה. בפילון. כן, היחידה הייתה בפילון, אנחנו תרגלנו לו פעם אחת גיוס חירום כזה, אז ידעתי בדיוק מה לעשות. וקצת קודם אחר כך הייתה האזעקה. הלכתי ברגל מהעיר העתיקה אל הבית של הוריי, של אמי, אבי כבר לא היה בחיים, ברחב, ושם היה אוטו שלי, לקחתי את האוטו, אוטו חדש שקניתי ושילמתי בתשלומים אז, אוטו אלפה רומאו, זריז כזה, מהיר, הייתי שוויצר ואהבתי לנסוע מהר, ולקחתי חבר, אותו גיורא שחם שהזכרתי קודם, שהיה מתק באותה פלוגה איתי, ונסענו למלחמה. נסענו לצפון, עברנו את נצרת עילית, הורדנו שם מישהו, אני זוכר, והגענו לפילון, התברר שהטנקים שלנו נלקחו. על ידי חטיבה 7, אז אמרו לנו, תלכו למחנה נפתלי, בעצם את גולני קצת אחורה. אז נסענו, הגענו לנפתלי, ושם נעומת אלוהים, אנשים מגיעים, זה היה בשעות אחרי הצהריים, הערב, ומעלים אותנו על טנקים אחד, מי שיכול עולה על טנק, טנקים שהיו שם עם ימ"חים שלא היו מסודרים, הטנקים לא היו מסודרים כמו שצריך, אבל עלינו שם על טנקים, ובשעת ערב כלשהי, אני לא זוכר מתי, יורדים ממחנה נפתלי לגשר אריק לירדן, לעלות למלחמה. אני זוכר את הירידה הזו על שרשרות, לא על מובילים, ירדנו לשרשרות למטה, על הירדן, ואני זוכר את התמונה של רמת הגולן באש. אני זוכר מעל עין גב, מעל הסוסיטה, אני רואה שם אש, בעוד מקומות, אתה רואה, וזה באמת היה משהו שלא הכרתי. אני מכיר את צה"ל המנצח, צה"ל שהייתי בו, צה"ל של 67, זה דבר של הסורים קרובים. ואנחנו יורדים למטה ומתחילים לטפס למעלה. הטנק שלי נפגע, אני לא זוכר עכשיו את הפרטים, זה 50 שנה, אם הוא פרס זחל או נפגע, אני חושב שפרסנו משהו והעבירו אותי, נשארתי בלי כלום, אז העבירו אותי בתור, אני חושב או 5 או 4 לטנק של ישראל לוין, או שהייתי תותחן אצלו, לא 5, החלפתי תותחן או משהו, הייתי אצלו בטנק, אז אני נמצא על הרשת האוגדתית, אני שומע את האוגדה. מפקד האוגדה אז היה רפול, אחר כך התחלף דן לנר במקומו. דן לנר. כן, אבל רפול היה באותו זמן, היינו על הרשת של רפול. ואני, את הקול של רפול אני מכיר, ואני לא אשכח את המילים אני שומע את רפול, שהוא אומר, הוא היה אז בנפח, בקרבות של 188 של נפח. ורפול אומר, תחזיקו מעמד, תחזיקו מעמד. אני זוכר את המילים האלה, ופה הבנתי שמשהו קרה. צה"ל להחזיק מעמד? אנחנו מחזיקים מעמד, זה לא צה"ל שאני מכיר, זה לא ישראל שאני מכיר. זו הייתה מכה ראשונה תודעתית שקיבלתי.
כי בתחילה חשבנו, יש יום קרב, עולים, נקה את הסורים וחוזרים הביתה, לא הייתה בעיה. טוב, זה לא היה כך. ועלינו, ואני לא מתחייב על הפרטים, כי אני יכול להיות שאני טועה בהם, אבל אני זוכר את היום הראשון של הקרבות, על הציר שעולה מגשר אריק לכיוון חושניה, קצביה. מעלה גמלה. לכיוון, כן, מזרחה. ובאחד המקומות ניהלנו קרבות עם גדוד סורי שהיה, שם לנו מערב מצפון לנו. יש ואדי, אתה עולה על הכביש. אני זוכר את הטנקים נפגעים שם, אני זוכר את את גיורא בירמן, שהיה אז קצין האג"ם שלנו, היה עם חום גבוה, מתרוצץ על הכביש, נותן הוראות. אני חושב ששם זה היה בטנק של ישראל לוין, ואז הטנק שלנו חוטף פגיעה. נדמה לי שזה הפגיעה שישראל נפצע ממנה. אני חטפתי מכה די קשה, אבל ביד, לא בגוף. יצאתי מהטנק, וראיתי המרפק שלי לא בסדר. חיכיתי שם, ואז פינו אותי לתאג"ד שהיה בגשר אריק למטה. בתאג"ד שם אנשים מתקבצים, ואני פוגש בחור שהיה רופא של גדוד 53 של חטיבה 188. בחור שהכרתי בחיים האזרחיים. והוא אומר לי, אנחנו מדברים, מה קרה לך? הוא אומר, הלך לי הגדוד. כשאני שומע את המילים האלה, הלך לי הגדוד, אחרי ששמעתי מרפול, תחזיקו מעמד, הבנתי שאנחנו במלחמה אחרת לגמרי. אין דבר כזה בצה"ל, הלך לי הגדוד. אני זוכר את התמונה הזאת, הקשה. הייתי בתאג"ד, שם קצת שוכב, אלונקה, אני כבר לא זוכר בדיוק, לא נפצעתי נורא קשה, אבל לא יכולתי, הכל היה מיד לא זזה בכלל. אז אני מחכה שם, אני זוכר שעוברים עליי, על ידי, יוסי אנג'ל, חברי הטוב, שעלה לרמה ונלחם שם אחר כך, בית העין באחת ברכבות, יחד איתו גיורא שחם, יחד איתם עוד חבר שנהרג במלחמה, אמירם הקטין מחולתה, שהיה חבר טוב שלי, אנחנו הדרכנו ביחד בבית ספר שיון, אחר כך הוא היה מציל בבריכה בדליה, היינו ממש חברים. ועוד חבר'ה עלו למעלה, ואני אמרתי, טוב, אני רק יסדרו לי את היד ואני חוזר, אבל הם לקחו עליו. ואז לקחו אותי, הורידו אותי באיזה קומנדקר יחד עם עוד מישהו, עוד פצוע אחד לבית החולים בצפת. ושם, אני לא זוכר איך שעות, באמצע הלילה, אני לא יכול להגיד לך דברים קונקרטיים, הלוח הזמנים לא מדויק. שם בבוקר אני מתעורר, זה יום שני בבוקר, והרופא בא ורואה אותי, ובודק ואומר, אתה לא יכול לזוז, אתה צריך, מקבים לך את היד, כי עשו לי קיבוע של היד, ככה תקוע. תישאר פה לכמה שנצטרך לראות איך מה קורה. ואני אומר לו, תשמע, הרופא, אני לא זוכר מי הוא, וזה נקודה מכרעת בחיי, אבל אני לא זוכר את האיש. ותשמע, אני מחר צריך להתחתן בירושלים. אני בסדר, היד שלי לא זזה, אבל כל הגוף בסדר. תן לי לנסוע לירושלים ואני אחזור. איך תיסע? אמרתי, יש לי רכב פה. שרתי את הרכב במחנה נפתלי. אני אגיע לשם, אני אסע לירושלים ביד אחת ואני אחזור. ואני זוכר את הרגע, אני לא זוכר את האיש שמו, אני זוכר שהוא מסתכל עליי, הוא אומר, אתה יכול? אמרתי, כן, לא תיסע. וכך היה, יצאתי עם בית החולים עם יד מקובעת, והגעתי כנראה בטרמפים, אני לא יודע איך למחנה נפתלי. מצאתי שם את המכונית שלי, שהיה גם מישהו ניסה לפרוץ אותה, אבל לא עשה נזק גדול. ונסעתי לירושלים. בירושלים באותו זמן, הלך הילד, היה חתן, היה חתונה, אז הם הודיעו בעיתונים, נתנו הודעות למעריב, ולא עיתון שהחתונה של דן מרידור וליאורה רובין נדחית. ואני בערב יום שני בלילה, בערב מגיע. עוד, שמחה וששון, הבן אדם חי, לא ידעו כלום. מה עושים? אז בקיצור, אני אספר את הסיפור בקצרה, לא עשינו חתונה בשום בית כנסת גדול, אלא בבית של אמי, בחצר ליד פחי האשפה שם. אמרנו פה, חתונה הגיעו איזה 100-200 איש, כמעט כל הנשים, גברים כמעט לא היו, מעט מאוד אנשים גברים היו. והרבנות הייתה צריכה להביא את הכתובה ואת החופה. לא הגיעו הרבנות. אז לקחנו... רגע, הרבי הגיע? לא הגיע. היה רב שהיה צריך לעמוד תחת החופה, זה היה ידיד שלי. איש יותר מבוגר, יהודי שעלה מדרום אפריקה, והיה פעיל בתנועת החירות, ואני מאוד הערכתי אותו, והיה רב של ג'והנסבורג פעם. אז הוא הגיע, אבל אין כתובה ואין חופה. אז לקחנו במקום חופה את הטלית של טלית, שמנו מעלינו, ואת הכתובה, הוא איתי כתובה של אמא שלי בכתב יד, וככה התחתנו. היה סיפור די מרגש, באו מכל ישראל אז לראיין, חייל חוזר פצוע,
טוב, מכל מקום נגמר את החתונה, כך התחתנתי ביום 9 לאוקטובר, י"ג בתשרי, לפני סוכות, אחרי יום כיפור, לפני קרוב ל-50 שנה, 49 שנים. ולמחרתו אשתי לוקחת אותי באוטו שלנו לחזרה לצבא. היא מורידה אותי, אם אני זוכר נכון, בגשר בנות יעקב, אני לא בטוח איפה, ואני הולך, מתקדם, ושולחים אותי לבית חולים חזרה, ובית חולים אומרת, תצא על פיזיותרפיה, ונמשך כמה זמן שחזרתי ליחידה, אני לא זוכר תאריכים מדויקים, ואז אומרים, מחפשים, פותחים אחריו קורס קצינים. נהרגו אנשים במלחמה. זה היה בתוך החצי שנה הראשונה, נכון? זה היה אני לא רוצה להגיד תאריך, אני חושב שזה היה בנובמבר או דצמבר. אני זוכר שדיברו על זה שאתה הלכת לקורס קצינים. כן, אז אני פה, הגיע הזמן לתקן את מה שקרה לי בשירות הסדיר. אני הולך, והלכתי לקורס קצינים, שנמשך, אני מתחייב, לא מתחייב, 3 או 4 חודשים בסיני, בבירתמדה, ועשינו שילוב גם של בה"ד 1 וגם של קק"ש. זה היה יותר מזורז, נדמה לי 4 חודשים, אני לא מתחייב, ואחר כך הייתה עוד השתלמות יותר מאוחר, וחזרתי ליחידה, לגדוד, לחטיבה שלי, זה גדוד 96 הוא נקרא, אני חושב, וחטיבה 179 או 673, המספרים התחלפו. היה איזה שלב שהיא נקראה 673? כן, אז אני לא מתחייב למספרים, בקיצור, אריאלי נהיה מג"ד, וחזרתי לגדוד אצל אריאלי, והיינו ברמת הגולן עד סוף אפריל 74. עד יום העצמאות. השתחררנו לסוף אפריל, קיבלנו, אני זוכר, אישור לביטוח לאומי עד 6 במאי, הרווחנו שבוע, כאילו, על המדינה. אבל אני זוכר את התקופה, אני זוכר שבליל הסדר של 74, ישבנו בחושניה, והייתה, דן לנר היה אז המפקד, ועשינו סדר גדול, והיו הפגזות של היריות של הסורים. ואז היינו במשך, אני בקיצור, שירתתי ליום הכיפורים מ-6 באוקטובר, כמו כל עם ישראל, והשתחררתי בסוף אפריל. זה חצי שנה ו7 חודשים בצבא, ובעיקרה חלק בקורסים, ואחר כך ברמת הגולן, וחברים שנפלו. בהרבה מאוד חברים. אתה יכול לנקוב בשמות? כן, אני אעשה את זה, אבל לא אזכור את כולם, אני לא הכנתי את זה. מי שאתה זוכר. אבל אם היה לי חבר קרוב מאוד בשם דודו פלדמן מקריית מוצקין, והחבר בשם בלייר, אני עושה דבר לא נכון, כי יש הרבה שמות שאני לא אזכור את כולם. השנים האלה נתון ללוחות של שמות הנופלים ב-73, והחטיבה שלי עשרות אנשים שאני מכיר היטב, שהיו איתי ביחד, שעשינו טירונות וקורסי שריון וקורס מפקדי טנקים ומה לא, ושירתנו ביחד, 10 אנשים נפלו. המחיר שהחטיבה שלנו שילמה, כמו כל חיל השריון, וגם לא רק השריון, במלחמת יום הכיפור הוא מאוד מאוד כבד, ואנחנו זוכרים את זה עד היום, אין מה לדבר, זו תקופה מכוננת בחיים. אחר כך שירתתי הלאה, אחרי 73, אחרי 74, שירתתי עדיין במילואים, בתור קצין מ"מ בחטיבה, בגדוד של אריאלי. מילואים ויצאנו להרבה מילואים. אני זוכר אז הם קוראים לנו לתדריכים מודיעיניים, לפני כמה חודשים לקצינים או את המפקדים של החטיבה, והיה בקמן ומספר על סכנת מלחמה בשתי החזיתות. סוריה, מצרים, זה היה יכול לקרות. תמיד היה מודיעים ותהיו מוכנים והיו עושים מחנות, מה להשאיר בבית ואיך לבוא, תרגילים של גיוס חירום וגיוס מהיר לכל אחד הייתה עמדה, אני זוכר את העמדות שהיו לי לתפוס בין מסעדה אל מג'ד אל-שמס, איפה הטנקים שלי צריכים לעמוד. תרגלנו אפשרות של מלחמה שתפרוץ מחדש, זה לא היה פשוט. פה היום מי ששומע אותנו או רואה, לא מבין מה זה ישראל בסכנת של תרחיש האימים של מלחמה בכל החזיתות. כל זה שונה מ-77, מאז הסכם ישראל-מצרים, הכל התהפך. אבל אז זה הייתה באמת, היה עולם אחר, של חרדה קיומית יכולה הייתה לקרות, וראינו ב-73 את ההפתעה, ושירתי כך מילואים די הרבה, כמו כולם, 10 ימים בשנה, גם בשנת 82, ואני עובד כעורך דין, כמובן משנת 73, אני עורך דין בירושלים, משרד עורכי דין, שהיה פעם של אבא שלי, ואני הצטרפתי אליו בכל הנושאים, ואהבתי מאוד בתי משפט, ועסקתי בעולם המשפט מתוך העבר הבא, אהבתי את המקצוע הזה מאוד, אני היום גם כן חושב שהוא מקצוע מרשים ומעניין. ובשנת, הייתי פעיל פוליטית, אבל לא במקום העבודה, עבדתי כעורך דין. הייתי חבר תנועת החירות וחבר המרכז וחבר הנהלה והנהלת הסניף וכל מיני תפקידים, והייתי מקדיש לא מעט זמן לזה, אבל זה הכל היה בהתנדבות כמובן, כמו חיים רגילים. בעיקר עסקתי בעריכת דין,
נולדו לי ילדים בינתיים, ב-74 ילד ראשון, ב-76 ילד שני, ובשנת 80 נולדה ביתי, כ3 ילדים, והבן, זה שראית כאן בכניסה, נולד בשנת 85, הוא היה אחר כך ב-F-16 נווט בחיל אוויר, אבל הוא נולד כבר יותר מאוחר. בשנת 82, בסוף 81, סליחה, אני מקבל טלפון ממנחם בגין, מיחיאל קדישאי, ואומר לי, בגין מבקש שתבוא להיות מזכיר הממשלה. בגין היה אז חולה, תעצור שנייה רגע, תעצור שנייה. הוא מטלפן אליי ומבקש שאני אהיה מזכיר הממשלה. זו הייתה הצעה דרמטית. אגב, היא פורסמה ברדיו, לפני שאני קיבלתי את ההצעה, אמרו ברדיו, דן מרידור הולך למזכיר הממשלה, כשאני יושב כבורר בין שני צדדים במשרד שלי. אמרתי, תן לי חצי שעה, דיברתי עם אשתי ועניתי כן, ונכנסתי להיות מזכיר הממשלה. בתחילת 82, באפריל 82, הייתי עוד במילואים בשריון איזו תקופה, אבל אז באו היחידת הביטחון סדר של המודיעין, של חיל המודיעין, מחב"ש, ואמרו, אתה לא יכול להיות בחזית, אתה יודע יותר מדי דברים, אתה תיפול בשבי, זה מסוכן, כי עסקתי באמת בדברים מאוד רגישים כל הזמן, אז העבירו אותי, לא ברצוני בכלל, אבל לא הייתה לי ברירה, לחיל המודיעין, לאגף הערכה, עשו אותי עוזר מיוחד לראש אמ"ן למחקר, ואת דרגת הסרן קיבלתי כבר שם, סגן עוד הייתי קודם, ושירתי במילואים במודיעין, לא בשריון יותר, וזה כבר לא היה מודיעין, זה לא באמת צבא, זה משרדים, בבונקרים, וכל מיני משחקי מלחמה, אבל בשריון הייתי באמת מאז 65 התגייסתי, ועד 83 או 4 שהפסקתי בזה, קרוב ל-20 שנה, הרבה מאוד עם הרבה אהבה והרבה חברות עם אנשים, ולא נעים להגיד, גם מקצועיות לא רעה, אני חושב שהייתי טוב במקצוע, והרגשתי שאני עושה דבר חשוב, ומאוד אהבתי את זה, אהבה גדולה. עד היום נשארו לי רגשות מאוד חמים לתקופה ההיא ולעשייה ההיא. רק כמו שאמרתי, וב-5 ביוני התחיל מבצע שלום הגליל, שנהיה מלחמת... 5 בלילה הייתה החלטה, ב6 ביוני התחיל מבצע שלום הגליל, שנהיה מלחמת לבנון אחר כך, ואני יושב בדיונים על ההחלטה, על היציאה למבצע, ואני מודיע אחר כך כמזכיר הממשלה, כמי שעשה את כל הדוברות כל הזמן, בעברית, באנגלית, לכל השטות בעולם על פתיחת המלחמה, ואחרי 6 ימים ביום שישי, או 5 ימים, אני גם מודיע על החלטה חד צדדית של ישראל להפסיק את המלחמה ב-11 בצהריים. אז זה מעניין כי הייתי לוחם, טנקיסט, מצא, קצין בחיל השריון, במלחמות של 2 ימים, 73, התשה. עכשיו אני יושב במקום שמחליטים על המלחמות, מלמעלה, לא כלוחם. ואני חושב עד היום שהפרספקטיבה הזאת הייתה חשובה מאוד, שמי שהחליט ידע מה זה מלחמה. כי בסרטים מלחמה בדרך כלל נראית יופי למנצחים. כשאתה לוחם בשטח, אם זה ברצועת עזה או ברמת הגולן או בסיני או בכל מקום אחר, ואתה רואה את הזוועות של המלחמה, את ההרוגים, לא חשוב אם זה אויב ולא אויב, ילדים מחפשים את ההורים בתוך החורבות, אתה רואה כמה נוראה מלחמה וכמה צריך זמן, מאמץ גדול לא להגיע לשם. אני יכול להגיד לך שגם בין 67 ל-73 עבר עליי שינוי, ואני זוכר אותו במובן הבא. ב-67 יריתי הרבה, ואני לא אוהב להגיד את המילים, הרגתי הרבה, אני לא אוהב את זה, אבל ירינו ופגענו גם בטנקים וגם בנגמשים, באש תותחים, באש מקלעים, ואני מפחד להגיד את זה, ראיתי מטרות ופגעתי בהן. ב-73 אני זוכר שראיתי אנשים. אני זוכר את ההבדל הזה, אולי 7 שנים התבגרתי, וב-82 הגעתי להיות מזכיר הממשלה, ואחר כך חבר כנסת ושר בתפקידים שונים, והייתי הרבה מאוד עסוק בנושא הביטחוני, כאשר תמיד הלקח של מה זה מלחמה, שאין מנוס ממנה, ואם לא נדע להילחם לא נתקיים פה, זה אין ספק בזה, שהכוח הוא קריטי לקיום שלנו, אבל א' שהוא לא פותר את הכל, וב' שהמחירים כל כך גבוהים שצריך לעשות מאמץ גדול לא להגיע למלחמות. וזה השילוב של השירות שלי כחייל, לוחם, והדרך המדינית שעסקתי בה אחר כך. היום הגעתי לגיל המופלג של 75, אני לא רואה את זה ככה, אבל המספרים אומרים את זה. יש לי 4 ילדים, כולם שרתו גם בקבע בצה"ל, 3 קצינים, 2 בשריון, 1 היה נווט בחיל האוויר ב-F-16, והילדה שלי הייתה ב-8200 במודיעין, ויש לי היום 12 נכדים. אתה סבא במשרה. ואני בהחלט, מכל התארים שהיו לי בחיי, שר, חבר כנסת, קצין, מה שאתה רוצה, משפטן, התואר הגבוה ביותר זה סבא בעיניי, עולה על כולם.
ואני מאוד עסוק עם הילדים, משפחה מאוד קרובה, ועם הנכדים, גאה בהם במה שהם עושים, עוזר כשאני יכול, נהנה להיות איתם ביחד, ואלה הם חיינו. טוב, אני מאוד מודה לך. תודה.